ברמת הגולן נתקלנו בחייל אשר הגיע לאחר פרוץ הקרבות מפריז ומנסה לאתר את יחידתו. ביום הראשון למלחמה, זה ביום שבת, הייתי בבית הכנסת ובשעה 3 לפי שעון צרפת התחילו לזרום ידיעות על המלחמה שהתחילה להתנהל בישראל, ובבית הכנסת החזן מדי פעם הפסיק את התפילה והודיע את ההודעות שהגיעו מאנשים שפתחו מקלטי רדיו ושמעו את הידיעות ומסר לכל הקהל הנוכחים בבית הכנסת את מה שמתרחש בארץ. אני בתור ישראלי, הדעה שלי הייתה שזה פעולה, ולא חשבתי, כלל וכלל לא חשבתי, כי בכל זאת היה לי תמיד קשר עם הארץ, שמלחמה פורצת. מה קורה בקרב היהודים בפריז? היהודים בפריז נענים במידה ממש לא יאומן למצב הזה שנוצר בארץ. אני נמצא בפריז ברחוב שסוחרים יהודים, ויומיים לאחר המלחמה הסוחרים התארגנו, ובערב עברה ידיעה לכל הסוחרים שהם חייבים לבוא לאולם מסוים. הגיעו לשם ושם בחרו בנשיא, זאת אומרת אדם שיהיה אחראי לכל התרומות שיגיעו מהסוחרים. ומה שהיה מעניין זה שבאותה הזדמנות את אותו נשיא שבחרו הסוחרים שם איחלו לו להיות נשיא לתקופה הקצרה ביותר. ופעם ראשונה שאני שומע שנשיא מאחלים לו להיות בכהונתו לתקופה קצרה ביותר. תגיד לי בבקשה, איך תנועת ההתנדבות, איך הגעת ארצה? אם זה קל להגיע לכל מתנדב שרוצה היום להגיע מפריז ארצה? ביום הראשון לאחר המלחמה מיד קיימנו קשר עם השגרירות, מסרתי את הכתובת שלי בפריז, מספר טלפון. מהשגרירות בכל שלב הודיעו שאין בעלה, אין צורך עדיין באנשים מחול, אבל היה ברור שאני לא יכול להישאר שם, כי אני הרגשתי שמקומי להיות בארץ יחד עם כולם. התברר שעדיפות ניתנה לרופאים וקצינים להגיע. ערב לאחר מכן ניתנה כבר עדיפות לחיילים, וחיילים התחילו לצאת, ואת מחיר, זאת אומרת את הנסיעה, השגרירות לא מימנה, וכל אחד יכול היה לממן על חשבון עצמו במידה ורצה לעלות לארץ. מה אתה עושה כאן עכשיו? כשהגעתי ללוד מסרתי את תופס הצבא, תופס הכניסה, מיד שם את כל החבר'ה שהיו שייכים ליחידות מסוימות שצריכות היו להיות בתפיסם לקחו. אני במקרה זה אמרו לי לגשת ולהתייצב ביחידה שלי, הגעתי ליחידה שלי, החבר'ה כבר יצאו לשטח, ונותרתי כך שאני חייב לאתר את היחידה שלי, ואני עושה את זה בכוחות עצמי. עד כאן אבי כהן ומולי חפירה, רמת הגולן.